אני מעביר לכם את המסר טלפתי, נותן בראש בדרכי הפרובלמטי. כשאני מצליף אני פוגע מתמטי, אחד אחד אני קוצר באוטומטי. אני מגיש את המציאות האנטיפלסטי, את החיים אני עורך חורס בובסטי. זו האמת אשר הולבת בנו דרסטי, האלטרנטיבה הפנטסטית. אם ננסה לבחון את היותנו אובייקטיבית, נראה אותנו נרכבים פסיבית. מה שמדליק אותי שום משהו אגרסיבי, שוטף וקוצף עם המוזיקה מסיבית. מתפלק על המיקרופון פסיכופתי, אצלי ביד הספליפים של אריסטוקרטי. צורק בדרך אל החופי סיסטמטי, בלב חפץ ובנפש מיליטנטי. התרחשות אני ארוך מיליטריסטית, אל מול עולם הולך ומתאמפם סדיסטית. עולם אשר לי פה שלא קפה בו סטטיסטית, איך זה לחיות בתוך חברה פוסט טראומטית שמתבקרת לסינה נרקופתית. איך היא תובעת בביצה הבירוקרטית, עיניים מתות שמעביתות בי אנטיפטית, כשהיא מתגלת לי את המוח סלולרית, היא ומצפונה המפורט מולקולרית. זה המאוחד נשאלת הצורך מודולרית, זה הממותג המשומן כולו דולרית. מוגבבן מביר את האש מוציק אותה ווקלית, המילים סופות לא נשרפות או כפר בעלי. תמיד בן זוזה מתנהל מול דיסטיילית, אני לוחם את הקרבות שלי מטלית.